דקה על משנתו של גורדייף. איך אדם יודע שהוא ישן אם הוא ישן? רוב אנשים לא יודעים ולא ידעו. חלק מהאנשים נתקלים במקרה, והיום יותר ויותר נתקלים, באיזשהו מדריך או ספר או איש שמתחיל להגיד לך משהו, משהו נכון, פתאום אתה רואה איזה מישהו שהוא, וואי, הוא אמר לי, איך הוא ידע את הדבר הזה? איך הוא אמר עליהם משהו כל כך מדויק? אנשים חכמים, אנשים שהם יותר ערניים, או ספרים שנותנים לך פתאום איזו התעוררות כזאת, ואז אתה נמשך על זה, ואתה רוצה עוד מהדבר הזה. זה כאשר בן אדם נדלק על זה, אז הוא קורא עוד ספר, והוא נפגש עם עוד בן אדם, ואז מה שמתפתח אצלו זה דבר שאפשר לקרוא לו מרכז מגנטי. וברגע שהוא מספיק גדול למגנט הזה, הוא מתחיל למשוך עוד ועוד מהדברים האלה. ובהתחלה אתה טועה לגמרי, כי אתה תלך למורה לא חכם, או שמורה שמוסר לך חצי אמת או רבע אמת, ולספר שמוסר לך רק קטעים של אמת, אבל הוא לא ממש מדויק. אבל אם אתה תמשיך את העבודה הזאת, אתה לאט לאט תהיה יותר ויותר מדויק ותחפש מורים שהם יותר ויותר מדויקים ונכונים. המיסטיקן והמורה הרוחני גורודייף והדרך הרביעית. עכשיו, ברבות הדרכים. מורים ותורות ששינו את פני התודעה האנושית. בערוץ הפודקאסטים ובספוטיפיי של רדיו מהות החיים.